אנחנו היינו חייבים בכל עת, לילה, יום, גשם, חורף, כשהגיעו קרונות, לפרק אותם. לרוב היו מגיעים חלקי חילוף למכוניות. הפעם הגיעו מספר קרונות עם בגדים, ובתוך הבגדים היו תליות. ובתוך הבגדים מצאנו גם כן, אנחנו הצטרכנו להעביר אותם, מצאנו גם כן, תמקמו את דמנו, רוצחים אותנו. שיטת החיים השתנתה. נשארו אנשים בלי משפחות, בודדים מבתים, בודדים מרחובות. אלה שלא עבדו בשופים, היו מארגנים, הגרמנים ארגנו אותם ביחד עם היודנראט לקבוצות אשר יצאו לצד הארי לעבוד במפעלים אשר עבדו בשביל הוורמאכט. אנשים ניסו לחיות יתרת חייהם. התחילו להגיע כבר ידיעות שכל אלה שנלקחו מזרחה, נלקחו למעשה למחנות השמדה. עדיין השכל הישר לא רצה לקלוט את זה. התנועה התחילה רק בערב שאנשים היו חוזרים מעבודה. והיו אלה שהיו במחבואים, בלי תעודות, בלי שום דבר. העיקר אנחנו בערב, אחרי העבודה, חזרנו עם קצת כבר מטלטלים למורנובסקה 34, לבונקר שלנו. ושם עוד ישבו כמה אנשים, ואנחנו ביום ישבנו בבונקר, ובלילה, בערב, היינו יוצאים לשאוף קצת אוויר וזה. הילדים של האנשים שהיו מוסקים שם במתפרה הזאת, ריכזו אותם בחדר אחד שם. וזה היה משהו היום ונורא. כל הילדים בחדר, בלי השגחה, בלי, אני לא יודעת, היו נותנים שם כוס חלב או משהו, אני לא יודעת. היה מצב מאוד קשה, רבו, ועשו מה שרצו כל היום. יום אחד שבתא שלי קמה בבוקר, אומרת לאמא שלי, לולו, לאמא שלי קראו לולה, הילדה היום לא הולכת לחדר. הילדה היום יורדת למרתף. אז אמא אומרת, מה פתאום, כל הילדים, ככה אני רוצה. אמא שלי אמרה, בסדר. ירדתי למרתף, באותו יום באו ולקחו את כל הילדים מהחדר הזה להשמדה. היה לנו גזר אחד, והיה לנו חתיכה לחם אחד ועוד תפוח עץ. ונתנו את זה ואמרנו לו, תראה, אנחנו הולכים, אבל אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, ויכול להיות שאתה תוכל להישאר לבד. לא יודעת, לא יודעים או שאנחנו נחזור. ואתה תעלה למעלה ואתה לא מוציא אגי מהפה, או שיבואו אוקראינצים, או שיבואו אססמנים. אתה לא, שום דבר. עד שאנחנו נחזור. ואם אנחנו לא נחזור, אתה תצטרך לבד, תסתדר. וככה השארנו אותו ואנחנו למקום איסוף. פתאום באו מכונות גדולות של מסע, והתחילו לעלות מהר, מהר, מהר עם הרבצות, הסמנים, ומהר, מהר, לעלות, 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 מהר, מהר, מהר. וראינו איך שאימא עולה על האוטו מסע, ולא יכלנו לעזור שום דבר. שום דבר, אמא עוד נפנפה, אל תדאגו, יהיה בסדר, אני אסתדר, אתם יודעים שאני עוד לקחה את כל הכסף שהיה לה כאן, והכל הסחרינה והכל היא לקחה איתי, אנחנו נשארנו בלי שום דבר. וחזרנו הביתה, והילד שמע את זה, מה זה הוא בכה, מה זה הוא בכה, זה היה קורע לב איך הילד הזה סבל של אמא, לא הייתה.